אימא'לה, יש לי 700 קייק! או ש... יש לי 800 קייק! רגע, אני סופה לכם אותה. יש לי 900 קייק! עוד שנייה. תודה, תודה, תודה. ואת עוגת המיליון אנחנו הולכים לאכול ביחד, כי היא בזכותכם. וואו. Let's eat! make it chief. Oh yeah. וואו. ימי. וואו, מקווה. סושי! אומייגאד, אומייגאד. וואו, המבורגר. איזה יפה זה, אימא'לה. אומייגאד. שלם! וואו, ספרנדו. עלי אקספרס! זה הפיג'מה שלי. הסרט שלי. מאמי! וואו. טעים?